בסרטון זה, השני בסדרה שלי גילו, אדגים בדקות הקרובות ניווט מתקדם יותר באמצעות נפת הידע, ציונים חברתיים, התראות, חיפוש, סינון ומיון. שוב אשתמש כדוגמה בזירת הדיון שלי גילו בנושא מדיה חדשים ומחאה חברתית פוליטית, שבה התדיינו סטודנטים מאוניברסיטת חיפה. מפת הידע. לאחר שניווטתי בפורום, בחרתי כל פעם לאיזה פוסט אני רוצה להמשיך. למשל, הלכתי להומור פוליטי. אני רוצה לקחת כמה צעדים אחורה כדי לראות את מיפוי הפוסטים שמתחיל מלמשל פוליטיקל יומר, אוכל לבחור את תצוגת המפה. פה. זה תצוגת המפה של פוליטיקל יומר שנמצא פה במרכז. אני יכולה לראות שמחובר לזה שיעור גיאוגרפיה 2013, חג המולד, או המצריה שסתמה לאובמה את הפה. אני יכולה לבחור להתמקד בה ולראות את הפוסטים שמסביבה. יכולה שוב לחזור אחורה להומור פוליטי, לראות את הפוסטים סביב הומור פוליטי. ועכשיו אני שמה לב שבהקשר של הומור פוליטי מישהו הזכיר את מרי קריסמס וגם הזכירו פה את חג המולד. לדעתי הם קשורים, הם מדברים על אותו הנושא או שהם פשוט דומים, וברצוני להוסיף קישור ביניהם עבור שאר חברי הקהילה כדי שאני אוכל בעצם לשפר את הקוהרנטיות של זירת הדיון. אז אני הולכת למצב קישור ובוחרת לקשר את מרי קריסמס אל חג המולד, ובוחרת פה את סוג הקשר, נגיד למזכיר לי. כך אני יכולה להוסיף קשר ביניהם. מתווסף לי קשר חדש. אני אסתכל עליו. אני חוזרת חזרה אל המוד הרגיל של נביגציה בין הפוסטים. נדבר על חיפוש, מיון וסינון. אם רצוני לחפש פוסטים בנושא מסוים, למשל, אני רוצה לחפש פוסטים שהזכירו את מנסור, אני יכולה להשתמש בתיבת החיפוש. תוצאות החיפוש יופיעו ברשימה, ובחירת התוצאה שמתאימה לי תביא אותי ישירות למקום במפת הידע. למשל, הגעתי לפוסט על התכונות של סיסי, ואני יכולה לראות שמי שכתב אותו בהקשר של אחמד מנסור, בהקשר של פוליטיקל אקטיביסט. אני יכולה להבין שאחמד מנסור פה הוזכר בהקשר של פוליטיקל אקטיביסט. אמצעי נוסף שעוזר לי להתמצא במרחב, מיון וסינון. יכולה למיין את הפוסטים שחברי הקהילה קישרו לתכונות של סיסי, או למשל פוסטים שהם קישרו לפוליטיקל אקטיביסט, יוכל למיין לפי מספר ההצבעות או לפי תאריך, ואוכל לסנן לפי סוג הקישור. למשל, אוכל לראות את כל הפוסטים שמזכירים לחברי הקהילה את פוליטיקל אקטיביסט, את כל הפוסטים שהם בניגוד לפוליטיקל אקטיביסט, וכו' וכו'. הצבעות, ציוני השפעה והתראות. לכל פוסט ניתן להצביע, פה, אוכל ללחוץ ולהוסיף הצבעה אל הפוסט הזה. אני אוכל להצביע לו רק פעם אחת. כל אחד יכול להצביע רק פעם אחת לכל פוסט. את ההצבעות על כל פוסט אנחנו משקללים גורמים נוספים, כמו למשל מידת ההשפעה של כותב על שאר הקהילה, מרכזיות התכנים שהוא תרם וכו', לידי ציון השפעה. בואו נלך אחורה למשל, ונראה את ציון השפעה של דוקטור אורן ליביו, שהוא ציון 27. למשל.
עכשיו למשל דוקטור ארניביו מעניין אותי ולכן בחרתי לעקוב אחריו. אני יכולה לעקוב אחריו, או אני יכולה לעקוב אחרי פוסט מסוים, אם אני רוצה לקבל התראות לגבי ההתפתחויות סביב הפוסט הזה. כל הפוסטים החדשים שחברי הקהילה קישרו אל הפוסט הזה. אוכל לקבל גם התראות לגבי כל העדכונים, כל הכישורים, כל הוואוטס, כל מה שקרה עם הפוסטים הספציפיים שלי. פה, בהתראות. זהו. תודה. שיתוף ידע נעים.